אני לא מאמינה איזו חברה זאת. 4 שנים אנחנו חברות הכי טובות. וליום הולדת שלה, היא מבקשת מגל שתעזור לה ולא ממני. סך הכל היא כאן כמה חודשים, וכבר היא שוכחת ממני. אז לא הצלחנו להיפגש לאחרונה, בגלל החוריקות שלי. אבל זו לא סיבה להתנהג עליי ככה ולשכוח אותי. איזה מגילה. אוקיי, בנות, קדימה, בואו נשחק בחניים, נועה וליטל בחוד קבוצה. קדימה, קדימה, קדימה. חניים, יש! את באה? גל. נעמה. שחר. שרון. דניאלה. למה לא בחרת בי? מה כבר קרה? מה את רוצה? מה כבר קרה? בגללך נשארתי אחרונה, ממש מגילה. את מגילה, לא סובלת אותה. לא סובלת אותה חזרה, שלא תעיזי לבוא ליום הולדת שלי, מטומטמת. את מטומטמת, מי בכלל רוצה לבוא ליום הולדת המעצבנת שלך? עכשיו היא בטח לא תזמין אותי ליום הולדת שלה. איזה בסה, ביום הולדת שלי היא הביאה לי מתנה ממש יפה. חשבתי שהיא חברה שלי. אני תמיד עזרתי לה והייתי איתה. היא כל הזמן עסוקה השנה. אין לה בכלל זמן בשבילי. זה ממש מבאס. אני ממש אוהבת אותה. אני מאוד אוהבת לבקר אותה אחרי הצהריים. היא בעצם חברה טובה שלי. מה אני אגיד לה? שאני מצטערת? בימי בכלל לא מצטערת. אני אצא מפגרת. היא בטח לא יודעת שאני מתגעגעת אליה. פדיחה להגיד לה את זה. איזה חמודות אתם. אני מצטערת. לא התכוונתי לפגוע בך. חשבתי שתהיה עסוקה מדי. אני גם ממש מצטערת. אני רוצה שנשלים. שולם. אז מה עושים היום? בואו תצטרפו אלינו. בואו. לא סבבה. Everybody dance now. Three times.